השנה, צום תשעה באב, חג במוצאי שבת. במצב הזה יש כמה הלכות שחשוב להכיר. כמו למשל, איך עורכים הבדלה על כוס יין בליל צום, וגם איך נראית סעודה שלישית של שבת, שהיא למעשה הסעודה המפסקת שלפני תחילת התענית. כשתשעה באב יוצא באמצע השבוע, הסעודה המפסקת שלפני הצום היא מצומצמת. רק שני תבשילים, נוהגים לאכול, ביצה עם אפר, יושבים על הרצפה, לא אוכלים יחד, לא מזמנים. אבל כשתשעה באב יוצא במוצאי שבת, או כי הוא אוכל ביום ראשון, או כי הוא אוכל בשבת, והוא נדחה ליום ראשון שלאחר מכן, סעודה השלישית של שבת, שהיא למעשה הסעודה המפסקת, נראית כמו כל סעודה שלישית רגילה של שבת, ואין הגבלה מצד סוגי המאכלים וצורת ההגשה. יחד עם זאת, יש לנו שני הגבלות שכן נוהגים גם בסעודה השלישית הזאת. דבר ראשון, האווירה צריכה להיות קצת שונה, ויותר עוסקת מסביב לציפייה ולתפילה של בניין בית המקדש. הדבר השני הוא, שגם אם אין לנו הגבלה מצד סוגי המאכלים, אנחנו צריכים לסיים את הסעודה עד לשקיעה, שאז זהו כבר ספק היום הבא, יום ראשון, ספק אם כבר התחיל הצום, ולכן עד לשקיעת החמה צריך לסיים את האכילה, וגם את צחצוח השיניים שמוציא את שריות המאכלים שנשארו עדיין בפה. גם בשבת נכון לצחצח את השיניים עם מברשת ומי פה, ומי שיודע בוודאות שהצחצוח גורם לו להוציא דם, הוא ישטוף את הפה בלי צחצוח. מלבד איסור האכילה והשתייה, שאר מנהגי האבלות של תשעה באב מתחילים רק מצאת שבת, הזמן שמופיע בלוח. אז אומרים, ברוך המבדיל בין קודש לחול, חולצים את נעלי האור, מחליפים את בגדי השבת לבגדי יום חול. מהסיבה הזאת חשוב שבתי הכנסת ידחו מעט את זמן תפילת ערבית, כדי שאנשים יספיקו בבית להתכונן, ורק אחר כך להגיע לבית הכנסת. כאמור, בצאת שבת אנחנו אומרים, ברוך המבדיל בין קודש לחול. וגם בתפילת ערבית, מבדילים בפה, אתה חוננתנו. אבל איך מבדילים על הכוס? במוצאי שבת, שהוא ליל תשעה באב, נחלקו בכך הראשונים, ולהלכה אנחנו דוחים את הבדלה על הכוס למוצאי הצום. אבל את ברכת הנר בורא מאורי האש, כן מברכים כבר במוצאי שבת. חשוב לברך את הברכה הזאת לפני קריאת המגילה. ובתי כנסת רבים נוהגים לברך זאת לפני המגילה, וכך להוציא את כולם ידי חובה. אבל מי שאשתו נשארת בבית ולא הולכת לבית הכנסת, כדאי שיברך את הברכה הזאת לפני שהוא יוצא לבית הכנסת כדי להוציא אותה ידי חובה. כיוון שיש מחלוקת, האם אישה יכולה לברך את הברכה הזאת לעצמה. במוצאי הצום, יום ראשון, באזור השעה 8 בערב, אז באמת מבדילים על הכוס. ללא הפסוקים שבהתחלה, הנה לשועתי, ראשון לציון, מתחילים ישר בברכת בורא פרי הגפן, ולאחר מכן ברכת המבדיל. ללא ברכת בשמים, וללא ברכת הנר, עליה בירכנו כבר אתמול, במוצאי שבת. בעיקרון במוצאי הצום, לא שותים יין, אבל כדי לקיים את מצוות ההבדלה, כן מותר לשתות יין, אלא שרק המבדיל ישתה ולא יחלק יין לאחרים. אישה שצמה ומחכה לבעלה שיחזור מתפילת ערבית של מוצאי הצום, יכולה לשתות מים למרות שעדיין לא שמעה הבדלה. ואם ממש קשה לה והיא צריכה לאכול, למרות שבשבתות אחרות אנחנו נעדיף שהיא תשמע הבדלה מאיש, כאן נקל עליה ויהיה מותר לה להבדיל בפני עצמה. פעמים רבות, במוצאי שבת, אנחנו רוצים לשטוף את הכלים שנשארו משבת. בתשעה באב, שטיפת הכלים ביתית משתי סיבות, גם איסור החצה וגם אסור להסיח את הדעת מהאבלות ולהתעסק בדברים אחרים. לכן, אם יש צורך מיידי בכלים, כמו להכיל בהם ילד קטן, או שיש חשש שזבובים יגיעו, מותר לשטוף את הכלים כבר במוצאי שבת. אם יש בהם צורך לסעודה של מוצאי הצום, אפשר לשטוף אותם מחצות היום ביום ראשון הצהריים. אבל אם אין בהם שום צורך, אכן נדחה שטיפת הכלים לאחרי הצום. בכל מקרה שבו שוטפים את הכלים בצום, שוטפים אותם במים קרים ולא במים חמים. אז לסיכום, בסעודה שלישית אין הגבלה מצד צורת והגשת המאכלים, ואפשר לאכול כרגיל, אך לסיים עד לשקיעה. שאר מנהגי האבלות וההלכות מתחילים בצאת שבת, אחרי אמירה, ברוך המבדיל בין קודש לחול. כדאי לאחר תפילת ערבית בבית הכנסת, ועד אז להספיק להחליף לבגדי חול, להוריד את נעלי האור, ולברך בבית ברכת בורא מאורי האש. במוצאי הצום מבדילים על כוס יין, ממנו רק המבדיל שותה, ומברך שתי ברכות, הגפן והמבדיל. כאמור, תשעה באב הוא יום שבו לא רק מתאבלים, אלא לא מסיחים את הדעת מהאבלות. תופסים אותה בשני ידיים, מעמיקים בה, מפנימים את גודל החיסרון, ובעזרת השם, בזכות האבלות המשמעותית הזאת, נזכה לראות בנחמת ירושלים ובשורות טובות על עם ישראל כולו.